יש בן אדם נכנס לתפילה, וואי, חזן טוב, היום אפשר להדליק חגורות, תשים. הוא שמח בזה. והולך חזן אחר, איטי יותר. אני אומר לכם באופן אישי, אני באופן אישי נזהר מאוד מאוד לא לעשות ככה לחזן. גם כשמאוד ממהר. רק מתי שכתוב בהלכה שצריך להזדרז, או בנעילה, שכתוב שצריך לא להקציב את זה בזמן, או במקרים שזה על פי ההלכה צריך להזדרז, שכתוב צריך לעשות זריז. אז שמענו להזדרז. ולא כן, יש לי בושה לעשות דבר כזה. איך היא ככה? אתה מריץ את העד שלך. מה עומד לי בראש? לא ראיתי את זה כתוב בשום מקום, אבל פשוט משהו אישי שלי. כתוב בגמרא בפסחים, מספרת, שהיה אחד, יששכר איש כפר שכנאי, כמדומני שמו היה. שהוא היה עובד בבית המקדש, והיה שם כפפות על הידיים שלו. היה אסטניס, היה נגעל. לא רצה לעבוד עם הידיים רגילות, מגולות, היה שם כפפות. כל הכהנים היו שוחטים. תחלכים, זה מצווה. זה תחלך. אבל לא היה אסטניס כזה. הקפידו עליו בשמיים. למה אתה מבזה את הקודש שלנו? אז מה קרה לו? פעם אחת, הוא הגיע למלך. המלך קרא לו, היה כהן. המלך קרא לו. למה? כי היה בינו לבין המלך לבין המלכה היה ויכוח. איזה בשר יותר טוב? האם בשר של כבש יותר טוב? או בשר של, לא זוכר איזה, לא זוכר מי היה. טוב. אז המלכה אמרה של כבש, המלך אמר את המין השני. אמרו מי מבין באז? בטח, מה אנחנו מבינים? תביא כהן, הוא יודע מה זה כבשים, הוא כל היום שוחט, כבשים, עזים, תיישים, שוחט הכל. תביא אותו, נשאל אותו. הגמרא מספרת שהוא כשהגיע לפני המלך, אז שאל אותו, מה יותר טוב? אני אומר ככה, המלכה אומרת ככה. מה יותר טוב? אז הוא שמע את המלך שאומר שהוא אומר את המין שלו, עשה לו ככה עם היד, עזב אותך, זה יפה. כן, זה יותר טוב. למה? לא ראית מה הקדוש ברוך הוא בחר לקורבן התמיד? כבש אחד תעשה בבוקר, כבש שלי תעשה... זה הכי טוב, זה הכי משובח כבש. מה אתה... עשה לו יד. אמר לו, טוב, אשריך, קודם כל מה שאמרת, כל הכבוד לך, אמרת שהמלכה, לא אכפת לי. אבל מה זה היה? לא הבנתי, היד. אבל מה, היד היה... לא אהבתי את היד הזאת. ביקש לקטוע לו את היד. עכשיו הוא שכהן. הוא גם צריך את יד ימין. נכון? עכשיו להיות כהן הוא כבר לא יהיה, הוא בעל מום עכשיו יהיה. אבל לפחות, שישאר יד ימין. יוכל לכתוב, יוכל... אז הוא בא לזה שהקצב שם של המלך. אמר, תעשה לי טובה. אני לא את יד ימין, אני צריך את יד ימין. קח את יד עצמו. נכון עשיתי על המלך, הוא אמר לך יד ימין, תעשה את יד עצמו. קטן, הוא מוריד לו את יד עצמו. לימים, ראו אותו המלך ביד. ביד עצמו, יד השמאלית. אמר, אני אמרתי את יד ימינית, תורידו לו, למה הורידי את יד שמאלית? תורידו לו את יד ימינית. תורידו לו שתי ידיים. מה מגלה לנו? מה הסיבה האמיתית? כיוון שזלזל בקודש. זלזל בקודש. אבל אני ראיתי את הגמרא הזאת, אמרתי לעצמי, תמוך מקבילים בשמיים. לא על צורה, מלך, שר ודא מקפיד שעושים ככה. אתה רוצה להתפלל זריז? תתפלל זריז ותצא. אף אחד לא אמר לך להריץ את כל הציבור. אף אחד לא אמר לך להריץ את כל הציבור. תתפלל, איך שאתה רוצה. אבל תחשוב, הרי הקדוש ברוך הוא חוקר ליבות וכליות. הוא יודע באמת אם אנחנו שמחים שהתפילה רצה או שאנחנו... איפה אנחנו באמת? אי אפשר לעבוד על הקדוש ברוך הוא. אי אפשר לעבוד על הקדוש ברוך הוא. אנחנו באמת שמחים בזה או לא? שמחים שבא אני, שמחים שבא לי תפילין, שמחים להוריד כבר את התפילין. איפה אנחנו מונחים? איפה אנחנו מונחים? שמח שלמדתי היום תורה? עצוב לי שלמדתי קצת תורה היום? עצוב לי. לא חופש, וזה, למדתי, בסדר, למדתי קצת. אתה שמח בזה? איפה אנחנו מונחים? זה החשבון נפש אמיתי, אני חושב שזה לא צריך לעשות לעצמם. זה מה שכתוב פה. הוא לא עשה מצווה. אז אין מעריכים מאמר בשנותיו. אז הוא לא נוכל את הארץ. אז לא מטיבים לו. אבל יותר מזה. הוא לא עשה עבירה, לא כתוב שעשה פה עבירה. אבל ביטל את המצוות עשה. לא עשית, היית יכול לעשות יותר נחת רוח לקדוש ברוך הוא. היית יכול להתאמץ יותר. איך אנחנו אומרים? בנעילה. אשרי האדם יתאמץ בך. נכון? אשרי האדם יחזיק בך ובן אדם יתאמץ בך.
כל קרוביך לא יבושו, כמו זה גם במוסף של ראש שנה. אשרי האדם מתאמץ בך, אשרי האדם שמתאמץ בך. לא עובד אותך, אשרי האדם מתאמץ בך. כל קרוביך לא יבושו. אתה מתאמץ בי? אתה משתדל בשבילי? אתה מתמסר בשבילי? תחשבו, הרב עובדיה היה מוסר שיעורים, מספר שיעורים היה הולך בירושלים, מסתובב. מספר שיעורים, 8, 10 שיעורים, מסתובב בירושלים, ככה רץ אין לו כל מקום. היה לו קשה. היה לו קושי יותר, היה לו קושי כפול. וגם הדרך ללכת, וזה חם. ושתיים, זה זמן הלימוד תורה שלו. בלימוד תורה שלו ישיג הרבה יותר. הוא יודע שאין, אם לא, אני לא הולך, לא יהיה שיעורי תורה. אני מתאמץ על זה. אני מתמסר על זה. ההתמסרות שלנו היא יקרה לפני הקדוש ברוך הוא. התמסרות. אם זה בא בקלות, זה מצווה. אבל התמסרות היא כפולה ומכופלת. מה התמסרות? יש בן אדם, אם יש לו בית ספר טוב ליד הבית, הוא משלח את הילדים שלו. אם יש לו בית ספר פחות טוב, שם משלח את הילדים שלו. יש לו בית ספר בינוני, יש בן אדם, לא מעניין אותו מה נמצא ליד הבית. הוא ישלח את הילדים שלו שעה נסיעה לגן. אני אומר בזכותו, בשבח של הוריי. שלחו אותנו לגן, שעה נסיעה מהבית. גן. לא תגידו שלא היה אצלנו גנים? לא תגידו שלא היה גנים דתיים? היו. גדלתי ביישוב דתי. מה היה חסר? לא, זה לא בצורה שלנו. בית ספר, לא היה בית ספר דתי. למה הייתי צריך לנסוע באוטובוסים ונסיעות וזמן ולחזור ב4 בצהריים? ילד בכיתה, לא יודע מה. בכיתה א' אני נוסע בו, למה? ביום שני נוסעים אותי, מביאים אותי בהלוך, אני חוזר בחזור, הציעו אותי שם, אני יורד תחלות כזה, תוקחים. מה קרה? מה מיוחד? מה, שם יש זהב? לא, שם יש חינוך טוב. אז נתאמץ, לפחות נשתדל. נתאמץ על זה. נתאמץ. לא רק מקבה בקלות. מה, זה הוצאות, זה כסף, זה עוד זמן, זה לחכות. לפעמים לא היה לי אוטובוס, הייתי מחכה לי שעה, עד שהייתי חוזר, עד שהייתי מסיים. שעה, שעתיים, מחכה לי. מה זה, להתאמץ? כל החיים שלי ככה, כולם, אותו דבר, כל החיים שלי. כולם, אותו יסוד. אתה רוצה משהו? תתאמץ עליו. אתה רוצה זכויות? תתאבד עליהם. להתאמץ. משתדל, להשקיע, כולם חם להם, כולם קשה להם. כולם קשה ללמוד תורה. אני בטוח שהרבה ספרים פה קשים. גם לי, הרבה ספרים קשים. מתאמץ. אור החיים, אני זוכר, בהתחלה שלמדתי אותו, היה לי מאוד מאוד קשה להבין אותו. הייתי בחור, והחלטתי ללמוד כל שבוע אור החיים. אבל השפה שלו היא לא הכי קלה. רציתי מאוד ללמוד אור החיים. אז בהתחלה אתה לא מבין, בהתחלה אתה לא מצליח להבין. אבל בסוף מתרגלים, בסוף אתה לומד. בסוף זה כבר נהיה השפה שלך, אור החיים. וגם גמרא היה לי מאוד קשה ללמוד. לא גדלתי בבית שלומדים גמרא מגיל 6, לא. היה לי מאוד קשה ללמוד גמרא. קשה, תמציא. בסוף סוף אתה צריך לדעת גמרא בסוף. תנ"ך זה קשה, אז תסיים. במשנה זה קשה, אז תסיים. הכל, יש לנו מקום. אם אנחנו ניפול בקשיים, לא נעבוד השם. לא נעבוד השם. הקושי, שם אנחנו נמדדים. שם אנחנו נמדדים. ואם צריך להחמיר, אדם צריך לדעת, בסדר, אולי אני לא במקום להחמיר כל דבר. אבל לא לעשות כשיטה, כל דבר, להקל. הוא גם לא מבדיל בין עיקר הדין, שזה עיקר הדין, לבין מי שעושה כן, יש לו על מה לסמוך. יש לו על מה לסמוך, זה נקרא יש לו על מה לסמוך. אתם יודעים מה זה אומר? אני עכשיו נסמך על הסטנדר. תוציא לי את הסטנדר, אני נופל. יש לי איזה מקד קטן שאני סומך עליו. יש לי איזה פוסק. אבל רוב הפוסקים לא פוסקים ככה. למה אני אסמוך ככה, עבודת השם שלי ככה? שאני נשמח. למה? זה שם טובה, משתדל עליה, להתאמץ עליה, להתאבק בה. משתדל, אני לא אומר עכשיו, לא דבר הכי קל. לא אמרתי 100%. אני ידע לומד לפניכם,
לא 100%. אבל במנגנון לפחות לרצות, לשאוף, לרצות. כן, לרצות את זה, וכן, נכון, כרגע אני עוד לא מונח שם, נכון, אני כרגע עוד לא אהיה שם. אבל כן אני אגיע לשם.